ברוכים הבאים, חזרתם למעבדה 23. אני רוצה להראות לך קסם. אתם רוצים לראות את הקסם? כן, מאוד. בטוחים? בטוחים. תפוחים? אז הקסם הולך להיות כזה. הולכים להדליק לנו פה אש על הנרות. אני עושה פו על הגדול, מקרב לקטן, ואתם יודעים מה קורה אחרי זה? מה? הנר הקטן נדלק. בלי לגעת? בלי. בכלל. וואו, אני לא מאמינה. רק לעדים. בוא נראה. דגליתם. זהירות. תודה עוזרת המעבדה שלי. בבקשה, רק בזהירות. תראו. רגע, כנס לזה. תראו. מעל הצלחת. חזרתי לפינת המעבדה. קדימה. אוי, כיבית את שניהם, מה זה היה? עשיתי בטעות את שניהם. אז אני מתחיל. וואו. עוד פעם רוצה? כן. תראו שוב. וואו, פשוט קירבת את זה לעשן וזה נדלק. וואו, בלי לגעת אפילו. מדהים. עכשיו אני רק אגע, ואתם יודעים, בואו נראה. זהו, בוא נכבה תכף כי כבר זה התחיל לטפטף. תראי. רוצה להיפרד מכולם? ביי, נתראה בסרטון הבא. ביי, תכבה, תראה לנו פו גדול איך אתה מכבה. ביי. ביי. נתראה במעבדת 23 בפעם הבאה, בסרטון הבא. אתם יכולים לקחת ממני הפתעה, מנורת נר טוב. אוקיי.